שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם, 5:30, כמו תמיד, אתם איתנו עם העם. לא עם הסוקרים, לא עם המתווכים, לא עם הפרשנים, אנחנו שואלים את העם עצמו, ישירות. לא לוקחים סיכון, רוצים תוצאות אמת. הפעם, מי הכי מתאים להיות ראש ממשלה? חוזרים לזה גם בירושלים, אין ברירה. מי הכי מתאים? יש בחירות אוטוטו, יש פה הרבה מפלגות, הרבה מועמדים. מי העם רוצה? מי הוא מאמין שהוא הכי הכי מתאים להיות המנהיג כאן של עם ישראל ולהנהיג את הממשלה ואת העם? משאל עם, מי יהיה ראש הממשלה? 5:30 אנחנו עכשיו, אל תלכו לשום מקום, כי אנחנו מתחילים. שלום לכם, אנחנו כאן איתכם, ואנחנו עם שאלה פשוטה, מי הכי מתאים לראש הממשלה? לא, אנחנו לא שומעים את מנו גבע, אנחנו שומעים את העם ישירות, מי הכי מתאים להיות ראש הממשלה? שלום לך, איך קוראים לך אדוני? יוסי. יוסי, תקשיב, יש הרבה אופציות היום שאתה יכול לבחור אותם, שיהיו מנהיגים לעם ישראל, ראשי מפלגות. מי הכי מתאים להיות ראש הממשלה? ביבי נתניהו, בני גנץ, יאיר לפיד, חולדאי, אולי גם בנט. האורגינל, כולם חרה. הטוב ביניהם, נבלה. אבל שורה האחרונה, מה שאנחנו צריכים פה באזור, ולהתמודד פה עם כולם, והכי נוכל זה ביבי. אז אף אחד עוד לא הגיע לנוכלות שלו ולרמאות שלו. לכן? אז רק ביבי. הכי מתאים? הכי מתאים, אין כמו ביבי ולא יהיה כמו ביבי. אני גם מצטער שאני בוחר בו, אבל... גדעון סער, לא מתאים? עוד טירון, יש לו את חלב על השפתיים, שבוע שעבר הוציאו לו את החוט שמהראש של הנקניק, עזוב אותך. גדעון סער צריך לאכול קש. אז לא. לא, מה פתאום, רק ביבי. אם יהיה מחליף לביבי, וואלה, אני עושה פה בשוק, בלגן, להחליף את ביבי, אבל עוד לא, אין כמו ביבי, ורק ביבי. אז אמרנו ביבי בינתיים. ועשות מה נופה על גרבלי. ברור. בוא רגע, יקירי, מה שלומך? לא, מה שלומך, עודד? שמך בישראל? אליהו. אליהו הצדיק, תגיד לי, יש לנו פה ראש ממשלה שהולך לבחירות, ויש עכשיו אופציה לא רק איתו, יש לנו את ביבי, יש לנו את אופציה של גדעון סער, את בנט, את יאיר לפיד, את חולדאי, את, אתה יודע, כל מיני אופציות, עופר שלח, לא יודע, מי שאתה רוצה, תגיד לי מי הכי מתאים. אני אתחלף איתך בתפקידים, אתה עם כיפה שחורה ואני עם כיפה שחורה. מה אתה חושב בתוך תוכך בלב, מי הכי מתאים? אני צריך לחשוב על זה, גם אסור לי לענות, אני השואל, אני השואל. אז תענה בשבילי, תענה בשבילי. אני אענה בשבילך ואני גם משהו שאני חושב שאתה חושב בו. נו. אין אחד שיכול להגיע להישגים שביבי נתניהו הגיע. הכל נובע מקנאה, שנאה ותחרות. אין משהו אחר. רק קנאה. כולם רוצים להתדמות אליו. רוצים לקנות. אז הוא הכי מתאים? מהראשון ועד אחרון. גדעון סער לא מתאים? טוב, אני אומר לך, אתה יודע את זה גם אתה, מתוך תוכך, שרק ביבי נתניהו מתאים. רק הוא יכול להגיע להישגים. רק הוא יכול להגיע ולהביא את מדינת ישראל לאן שהגיע. אוקיי, אז אתה אמר ביבי נתניהו הכי מתאים. אני אומר, ואני גם חושב שאתה חושב ככה. אני עזוב, מה, אתה ליאור סושר, מה אתה יודע? לא, אני חושב ככה. טוב, בסדר, תודה רבה. שלום, מה שלומך, גברתי? היי. מה שמך? נטע. תקשיב, ישר ולעניין. לא שאלתי עוד. יש לנו עוד מעט בחירות, ויש לנו הרבה מועמדים הפעם, הרבה. גדעון סער, בנט, ביבי, גנץ, יאיר לפיד, חולדאי. מי הכי מתאים להיות ראש הממשלה? אני אגיד לך את האמת, בימים האלה אני לא בוטחת באף אחד, ופחות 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 בביבי נתניהו. מי כן? מי הכי כן? אין. אחי, משהו, אחוז, אחוז, אחוז. אנחנו במצב של אי-ודאות כזה. בסדר, אבל משהו, תני לי שם. בוא, אני רוצה להגיד. קודם כל, אני לא מאמינה בכל הקטע הזה של הקורונה. אני רואה מה הם עושים, איך הם עושים את המשק, איך שהוא עומד מול כולם ומשקר לנו. ואנשים פה מאבדים את הפרנסה שלהם, אנשים נשארו בלי כסף, עם ילדים קטנים, ואנחנו הולכים ומדרדרים. אני שואל את עצמי, איך אתם שותקים? קומו. הרי יש פה שקר, והמנובל הזה עבד עלינו, ואני הייתי... ביבי המציא את המחלה הזאת? לא שהמציא, הוא חלק מאיזה... גם בצרפת הוא המציא את זה, גם בגרמניה הוא המציא את זה? לא, אל תכשיל אותי, בוא. תכשיל אותך, אני אומר לך, מה זה קשור לביבי? זה עולמי, מה זה? כשהייתה השואה, כשהיו הרבה מכות בעולם, היה שיתוף פעולה בין הרבה מנהיגים. אז בוא, זה גם קורה עכשיו. אין כלום, והכל מומצא. לא, זה לא שאין כלום, זו שפעת. היא לא כזאת כמו שהם אומרים, זה לא כמות נפטרים כמו שהם מספרים לנו שאנחנו במגפה. אין מגפה, רופאים מדברים על זה, בכל העולם כבר יודעים את זה, ואנחנו פה סובלים סגר, סובלים ממש שואה, וזה הולך ומדרדר, לאן אנחנו מגיעים? איך אני אבחר בו?
איך? לא אמרתי בו, אז מישהו, תני לי, מישהו. אם הם יושבים... פתק לבן, פתק לבן. אם הם יושבים בכנסת ושותקים, אתה לא מבין, אני, בא לי לפקוט, כי אני הייתי בהפגנות, ואני צעקתי ביבי, ואני הלכתי למקומות שלו, וזה נורא והיום, כי אנחנו במצב קשה, ותשדרו את זה בבקשה. לא, בשדרים. אנחנו במצב קשה מאוד, כולם צריכים להתעורר. אין דבר כזה. זה ממש משוגע, אתה הולך, אני בעצמי הייתי בוולפזון וראיתי אין שום דבר, כל שקר. רופאים מפחדים לדבר ואלה שמדברים עושים עליהם הלאום. אנחנו במצב קשה, הבן אדם המנובל הזה הוא חלק משרשרת של מנהיגים שרוצה פה להפיל אותם. את לא אומרת לי שם אחד, גדעון סער מתאים? לא, לא סומכת על אף אחד, אם כולם... חולדאי, חולדאי. לא. יר לפיד, יר לפיד. אני אגיד לך פייר, חולדאי יוצא קול... בדבר אחד, אני גר במרכז, אני בירושלים, למה? כי אני רואה שהוא שם קצוץ. אני מסתובבת בתל אביב, ואנשים בלי מסכות, ולא אוכפים את זה כמו פה בירושלים. חולדאי הוא טוב. לא, לא בהכרח, לא אמרתי בוודאות, אבל בקטע הזה אני מצדיעה לו. טוב, אז בואו נתן את זה כל אחד לחולדאי ממנה. שימך, תזכירי. נטע אפרת. נטע אפרת, אמר דברים מתוך הלב, ודברים שבאים מהלב, יוצאים מן הלב, חודרים אל הלב. כל הכבוד. מה שלומך צדיק? איך הולך? אמוז. אמוז? אמוז. שם יפה. אמוז, אמוז. אמוז, מה אתה איך? מה שמך? לא משנה מה השם, נו. אמוז, אמוז. אני אגיד לך, אני אמשיך, זו אשתי, ראיינת את אשתי. די! אתם מתאימים! איך היא? בוא, אישה טובה? אשת חייל מאמצא. היא עוזרת, אתם זוג? אתם... יש אהבה? אש, אש? אש. יופי, תגיד לי, מה דעתך, מי הכי מתאים להיות ראש השאלה? אני אגיד לך משהו. כשמתים 3,300 אנשים בשנה, זה לא מגפה. למה? כי על 8 מיליון אנשים, 3,300 נפטרים, מעט. זה פחות משבריר של אחוז. זה 0.02 אחוז. זאת אומרת, זה לא סיבה, אפילו משפעת רגילה, מתים בשנה יותר ממה שהם אומרים לנו שמתו. אתה מבין? זאת אומרת, זה לא סיבה לעשות את מה שהם עושים פה ובכל הארץ ובכל העולם. משהו פה לא תקין. משהו פה מסריח. אתה תתחסן דרך אגב? לא, אני לא אתחסן. למה? אני לא מאמין בזה. אני לא מאמין שיש מגפה. אני לא מאמין שהשפעת הזאת היא כזו נוראה כמו שאומרים שהיא נוראה. אתה לא, אבל לא רואים, אתה לא רואה חוץ, אתה לא רואה נשים, ארצות הברית, גרמניה, צרפת קורסת. בוא אני אגיד לך מה כן הרגיל. אני רואה פה בארץ, אני לא רואה לא אנשים מתים ולא אנשים קורסים ולא אנשים נופלים ואני מסתובב בכל הארץ. אני לא רואה לזה שום עדות. שום עדות. מה אני כן רואה? דרך הטלוויזיה. מי שהמוח שלו התחלף בטלוויזיה, אז הוא כבר משוכנע. למה? כי הטלוויזיה מפמפמת כל הזמן שיש מגפה, שיש מגפה. הדבר הכי טוב עם ישראל יכול לעשות, זה להוציא את הטלוויזיה מהבית, ולהשתמש במוח שלו, בעיניים שלו, לראות מה קורה. קיבלנו, עכשיו מי השם שאתה נותן לי הכי מתאים לזה? חולדאי? הוא חבר מרכז. אני חבר מרכז ליכוד אגב. אז ביבי? אני איש של ביבי. אז עכשיו? אבל הוא גמר את הקריירה. אז מי, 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 מי? אני לא יודע. חולדאי? אני לא יודע, אני צריך לחשוב. יאיר לפיד? קודם כל, לא בצד השמאלי בכלל של המפה. אולי גדעון סער? אולי. בוא נשמע מה יש לו להגיד. ונחליט. אני צריך עכשיו תשובה, לא עוד מה נשמע. אני לא אוהב לבוא בעוד חודשיים. אני אעשה תשובה מהמותן. בוא נראה מי שיקום ויגיד מספיק. אני אבחר בו. בינתיים לא היה אחד כזה שאתה גירד את המחשבות שלך קצת? אף אחד. שלום לא בנט. אף אחד לא קם ואמר, מספיק. מספיק עם הדבר הזה. לא היה כזה. לא יכול להיות שאנשים יגיעו לפת רעב, והם יגידו לנו יש מגפה, ואין לזה שום עדות במציאות. אין לנו שם. היא אמרה חולדאי, אתה לא מסכים. אני אומר שהפוליטיקה בארץ היא במצב ממש גרוע. אין לי שם לך. ואנחנו עוברים לצדיק חדש, קוראים לך? אברהם. אברהם, אברהם. עם ה' או בלי ה'? עם א'. עם א'. אה, עם ה' בסוף, כן. לא, אברהם או אברהם? אברהם. אברהם. מה שלומך? בסדר. אני צריך שם שתן לי שמתאים להיות ראש הממשלה. ביבי חולדאי, יאיר לפיד, גדעון סער, בנט. כולם לא שווים, רק הוא, ביבי. למה? מקום המדינה, אני נולדתי בארץ, בשערי צדק, 51, אני מחקתי כבר את המערך. הוא כבר נעלם. למה אנחנו, אני בגיל 69, אני בזה, אלה שנולדו בשנות ה-50, תדע לך, הם ליכודניקים עד הסוף. אני לא מחליף מפלגה. אני אוהב את ביבי, אנשים מכירים אותי. אז אתה אומר שרק ביבי? כן, הוא עושה מלאכים כבר, לפני שהם מתכננים, כבר לא יודע מה לתכנן להם בראש. אז אתה בעד שהוא יישאר ראש הממשלה והוא ימשיך את הערבים. כן, הוא בסדר גמור. אתה לא רואה אף תחליף, אף תחליף. אף תחליף, כולם זה דיבורים, ואתה יודע, רוצים להיות בראש, אבל כולם מספר שתיים.
הוא יצליח עוד פעם גם לתת להם היום. טוב, אברהם, אמרת דברים יפים. אתה רוצה להגיד גם מילים? מילה קטנה. בוא, שמך בישראל. מאיר. מאיר, מה שלומך? ברוך השם. אנחנו צריכים מחליף, או לא מחליף, או איש שיהיה או ביבי, או גדעון סער, או בנט, או חולדאי. אני אגיד לך, אתה פה במראה של הליכוד, קודם כל. זה מחנים. לא חשוב, אבל אני שואל אותך מה הכי מתאים. אז אני אסביר לך, אין מחליף לביבי. אין כרגע מישהו יותר טוב ממנו שיכול למלא את התפקיד יותר טוב. לא גדעון סער? גדעון. לא בנט? 30% הוא קיבל שם בבחירות שהיו בליכוד. זאת אומרת, אין מחליף. אין מחליף לביבי. תראה, הוא הביא לפה זריקות, מספר אחד בעולם. מי יכול להביא במקומו ככה? אף אחד. בשלום, 5 מדינות. 5 מדינות. קיצור, ביבי... זה משהו אחר, זה כבר משהו אחר. אבל פה זריקות כבר יש פה, אנשים מקבלים זריקות. אז אתה אומר ביבי וזהו. רק ביבי, לא שר ולא מר ולא כלום, אחי. טוב, אני רשמתי לפני את זה. שלום לך, מה שלומך? אה? איך קוראים לך? בסדר, ברוך השם. שמך, שמך. נחמן. נחמן, דבר לפה, אתה... לא, לא, לא. נחמן, מי מתאים להיות ראש הממשלה? גדעון סער. תסביר, תנמק, למה? מה זה? לא, לא, אני לא חושב אותי. למה, למה? ככה. אתה נשוי? לא, לא. אז אני לא יכול לראות לך, אתה לא יכול. גדעון סער אמרת, אבל לא, בוא. זיו! זה אחלה, אודי. אתה זיו? כן. מכיר אותך, זיו. זיו, תגיד לי, אתה חושב שיש לך אופציה או חולדאי, או יאיר לפיד, או בנט, או גדעון סער, או ביבי, או... רק ביבי. עודד, רק ביבי. תסביר לי למה, תפרט, תנמק, תגיד. דואג לאזרחים, נלחם טוב בקורונה. אין, תראה, 25 שנה, מנהיג את המדינה. השאר לא טובים? מה אתה אומר? לא, אני אומר שהוא נפלא, אבל אולי כל המצב, אתה יודע, של המשפטים וזה, קצת מפריע לו לתפקד. אם היה עליו משהו כבר היה בפנים. הוא עדיין בחוץ. זאת אומרת, הכל קשקושים. אם יהיה הוכחה שהוא עשה משהו ויהיה ראיות... אחרי המשפט. אחרי המשפט? בינתיים אתה אומר שהוא ימשיך. בינתיים רק ביבי. טוב, אני איתך, אני איתך, אני מה שאתה אומר. בוא רגע, בוא איתה, בוא איתה, בוא איתה, בוא, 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 בוא. שמך בישראל? דור. דור. דור, מה אתה אומר? מי הכי מתאים לראש הממשלה? עכשיו תגיד, לא בגלל שהוא אמר, מה אתה חושב? לא, לא, ביבי, ביבי. בגלל מה שהוא עשה השנה, בגלל כל מה שאומרים עליו, כל מה שיכול להיות שנכון, אבל עם זאת, הוא קם כל יום בבוקר, נלחם ועושה הכל למען. בנט לא יכול לעשות את זה? בנט הוא, אני לא חושב שהוא... גדעון סער, לא יכול לעשות גדעון סער? ממש לא. לא מתאים? לא. אתה אומר דברים מידע. לא מידע של בן אדם, של אזרח במדינה. פשוט, קורא את העיתון וזה. פרסומות, כן. טוב, אמרת. אני חייב פרסומות, אל תכעס עליי. חייב פרסומות, חייב פרסומות, ציו פרסומות. חוזרים לעוד שאלות ועוד, עד שנדע את התשובה הסופית. מה חושבים פה? מי מתאים? אין ערוץ 20, מי הכי מתאים? ביבי, גנץ, יפיד, סער, בנט, בואו נבדוק. תחזרו אחרי הפרסומות, נתן לכם תשובה סופית בסוף, במי ירושלים בחרה. להתראות. שלום לכם, חזרת, אנחנו פה בשוק בחמי יהודה, ירושלים, רוצים לדעת מי הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל. האם ביבי, האם גנץ, האם בנט, האם גדעון סער, האם חולדאי, האם אופר שלח, מי הכי מתאים, מי אנחנו רוצים? יאיר לפיד, מי בא לנו? אביגדור ליברמן, מי אנחנו חושבים שיכול להוביל את המדינה הזאת? זאת השאלה, כבר שאלנו אותי על כל ירושלים, נשאל אותם עוד עכשיו, בסוף תהיה פה תשובה משוקללת וסופית, לא דרך מנו גבע, דרך ישירות אל העם, אנחנו מדברים עם העם. והנה אנחנו מתחילים עם הראשונים, בואו נתחיל, קדימה, זה בא. אלו, סליחה גברתי, איו, סליחה, שאלה קטנטנה. אנחנו עושים, איך קוראים לך? לאה. לאה, לאה, לאה. אני גנוב. לאה, אנחנו לא רוצים לדעת מי הכי מתאים להיות ראש הממשלה. ביבי, גדעון סער, גנץ, בנט, יאיר לפיד או חולדאי? וואי, אתה שואל את הבן אדם הלא נכון. תני לי, תחושה פנימית, תחושה פנימית. בנט. תסבירי, תנמקי ותפרטי. אני לשעבר מהציבור, אז יש לי אמון בו. אז את אוהבת אותו? כן. אז למה, הוא הכי מתאים? מה, אחר לא מאשרים, לא מתאים? לא יודעת, הוא נותן ביטחון כזה ו... זהו, זה מה שיש לי להגיד. את בעד בנט. חברה שלך חושבת כמוך? מה שלומך? שמך בישראל? הודיה. הודיה, אני מודה לך שדיברתי. את לא רוצה? אמרתי משהו? אני פגעתי בך? טוב, היא לא רוצה. היא גם אומרת בנט? נראה לי שכן. הודיה גם בנט, הודיה גם בנט. הודיה בנט. אופה. שלום יקירי! שלום וברכה.
שמחה. שמחה בישראל. אשר. אשר, אשר, אשר. אנחנו רוצים להיות מי מתאים ביותר להיות ראש ממשלה. האם זה ביבי נתניהו, האם זה גדעון סער, האם זה בנט, האם זה גנץ, האם זה חולדאי, האם זה יאיר לפיד, האם זה אביגדור ליברמן. השאלה בכלל. זאת השאלה, תענה תשובה. תשובה ברורה. מה ברורה? נתניהו, השם יברך אותו, זה... אבל תסביר, תנמק ותפרט. נתנה מהשמיים. כיף לנו בארץ, הכל כיף. אפילו עם המצב של הקורונה. כרגע, בסדר, יעבור, יעבור הקורונה. הוא הכי מתאים נראה לך? הכי מתאים. תסביר, למה? כי כיף לנו פה, טוב לנו בארץ, הכל כך. נהל זה טוב, נהל טוב? מעולה, מעולה. שרק ייתנו לו כוח, וירדו ממנו, התקשורת שתירד ממנו. והכל יהיה בסדר. טוב, רשמנו, אתה אומר ביבי, רשמנו. רק ביבי. מה שאומר ביבי? אשתו של... רגע, רגע! איך קוראים לך? אפרת. אפרתי, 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 אנחנו יודעת מי הכי מתאים להיות ראש ממשלה. חולדאי, יאיר לפיד, גנץ, אופר שלח, בנט, שר, ביבי. תראה, אם אני לא אענה את התשובה הנכונה, יהיה לי בעיה בבית. תגידי מה שאת חושבת, לא את פחדים ממנו. אני כרגע נמנעת מלהגיד. לא, תגידי, שם אחד. חצי שם. אני חושבת שאין יותר טוב כרגע מביבי, נתניהו. למה, למה ביבי? הוא הכי טוב שיש כרגע. כן. עוד לא קם שיכול אחד שיכול להחליף אותו? כרגע לא. אף אחד לא יכול להחליף אותו? אפילו לא אני. לא, סתם, אני לא יכול. אולי אשתי יכולה להחליף אותו, אני לא יכול. אז את אומרת שביבי הכי מתאים. כרגע כן. אבל אתה נמקי, תסבירי, תפרטי. לא, אני לא מנהל. אז סתם זורקת שמות באוויר, אומרת זורקות, תפרטי. אז לא רגיד סתם שם ולא רגיד, תגידי סיבה. די, עודד, אני אדבר עם הרב אשר. הרב אשר אבל לא מצביע. נכון, אז זה תמיד. את אומרת, אין לך סיבה. לא. את לא רוצה ריב עם בעלי? לא, לא, אנחנו מספיק רבים בבית. לא, אני באמת חושבת שהוא הכי מתאים, אבל... בסדר. טוב, תודה רבה לך. זה יפה. ריגש אותנו. הכי מתאים, הכי שלום, כל הכבוד. תודה רבה. בנות, בואי, בואי. עוד תמונה, אני רוצה עוד תמונה. איך קוראים לך? אני לא רוצה להתראיין. לא, את ראית רק את השם, אל תתראייני. בר. מי הכי מתאים להיות ראש ממשלה? ביבי נתניהו, גדעון סער, בנט, גנץ, יאיר לפיד או חולדאי? ביבי. תסבירי, תנמקי ותפרטי. אני חושבת שהוא ראש ממשלה שעשה כאן הכי הרבה. כמה שנכנסים בו ויורדים עליו, עם כל הכבוד, אומרים שהוא נכשל והכל, אבל בוא, אני לא חושבת שאף אחד אחר היה יכול לעשות את זה יותר טוב. זה נגיף, מדברים על הקורונה, זה נגיף. אין מה לעשות. חמחמק, חמחמק. בשום מדינה לא שמעתי הצלחה גדולה בהתמודדות עם הנגיף. מה את אומרת? בואי רגע, בואי רגע לפה. שמך בישראל. תמר. תמר? גם ביתי קוראים לתמר. מי הכי מתאים לדעתך לראש הממשלה? אם זה ביבי? אני גם חושבת. מי? גנץ? ביבי, לא, גנץ, גנץ, נו באמת. אז מי? למה ביבי? כי ביבי הוא גבר, כי הוא הביא את המדינה לכלכלה הרבה יותר טובה. יש מישהו שיותר מתאים חוץ ממנו? תכלס לא. מי יכול לנהל את כל העניין עם האמירויות? אני מאוד אהבתי את ברקן. אני מאוד אהבתי את, איך קוראים לו? זה שהיה ראש העיר שלנו. ברקת. ברקת. הוא לא מועמד, הוא לא מועמד. זה הבעיה. אם הוא היה מועמד, אז כמו שהוא הביא את ירושלים למקום אחר, הוא היה מביא גם... אז אם זה לא ברקת, זה ביבי. כן. גם מה את חושבת? כן, לגמרי. סופי. כן. סופי. סגור. מוחלט. מה שמך? אברהם. אברהם, מי הכי מתאים להיות ראש הממשלה? אתה יכול להגיד לי? שאלה קשה. ביבי, ביבי. למה, למה? תפרק, תסביר. בחור טוב, בחור טוב. ביבי בחור טוב, הוא אומר ביבי בחור טוב. מה שלומך, יקירי? אהלן. מה שמך בישראל? שמי משה כהן. משה כהן, תגיד לי, מי הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל? ביבי, גנץ, בנט, יאיר לפיד, חולדאי או גדעון סער? חד משמעי ביבי. תסביר, תנמק ותפרט. עד עכשיו היה טוב, ולא נראה לי שזה ישתנה, בעזרת השם אני מקווה. מה זה טוב? לא כזה טוב, יש פה קצת, להגיד טוב זה קשה. זה הכי טוב שיכל להיות במצב שנקלענו אליו, הוא לא... העולמי. בדיוק, הוא לא... הוא לא בחר שיקרה את כל הקורונה וכל המצב הזה, אבל בעזרת השם נקווה שיהיה יותר טוב. אני תומך בליכוד ובביבי. ואני מקווה שזה יהיה בסדר. טוב, אז אתה אומר ביבי. הכי מתאים, חד משמעי. כן. טוב, תשמע, אדוני, רגע, סליחה. סליחה, אדוני, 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 איך קוראים לך? אלעזר. איך? אלעזר. אלעזר, מי הכי מתאים להיות ראש הממשלה? ביבי נתניהו, גנץ, יאיר לפיד, חולדאי, גדעון סער או בנט? אין לי מושג בכלל. תן לי תחושה פנימית. זרוק שם. אני לא אזרחות ישראלי, אני... אתה לא מצביע? לא, אני... איפה הגעת? אמריקאי. מאיפה מאמריקה?
לוס אנג'לס. תגיד טראמפ, אבא, תגיד טראמפ. טראמפ, בסדר. אז למה אתה לא אומר טראמפ? רחמי, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך אתה היום? בסדר גמור, אני רוצה לשכם רחמי, מי הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל? ביבי, גנץ, יאיר לפיד, גדעון סער, בנט או חולדאי? רק ביבי. תסביר, תנמק ותפרט. ביבי, קודם כל יש לו מוניטין של 30 שנה. נכון. ורואים את התוצאות שלו בשטח. אז כולם, עכשיו כולם, מה אשמים אותו? מה הוא אשם? מה הוא אשם בכל המצב הזה? יש נגיף. לא, אז מה הוא אשם? רוצים להקריא אותו סתם? סתם עושים את כל ההפגנות, כל הבלגנים בבלפור וזה? זה בגלל המשפטים שלו. אני לא מאמין, הוא נקי. תאמיני שהוא נקי. בסוף הוא יצא נקי, תזכור מה אני אומר לך. תזכור מה אני אומר לך, בעזרת השם הוא יצא נקי. אז הכל חרטה. הכל חרטה, כן, הכל חרטה. בסוף הכל יהיה זה. אתה אומר ביבי. רק ביבי, אין מישהו אחר, אין מי, אין מישהו אחר. טוב, בסדר, אני הולך איתך לזה, אם אתה אומר, אתה אומר, מה אני מכיר? אתה גם איתי. לא, מה, אני פה ברשוק, מה, אני שואל שאלות, מה? שלום, מה שלומך, גברתי? מצוין, מה שלומך? מה שמך? נעמי. נעמי! נעמי, מי הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל? בנט, גנץ? ביבי, נתניהו. למה? תסבירי, תנמקי. מתחיל בלמד, נגמר ב-A. ביבי נתניהו הכי טוב בעולם. למה? ככה. ייגמר הקדנציה שלו, שילך לשלום. עכשיו תנו לו לגמור את הקדנציה. תפסיקו להיות נודניקים. כולם נודניקים. אתה יודע מה זה נודניקים? לא, לא מה זה. זה משהו שאי אפשר לתאר. רק ביבי נתניהו, נקודה. לא גדעון סער? ביבי נתניהו, אתה מבין? בנימין נתניהו. לא, אבל הוא הכי, הכי טוב שיש? הכי מצוין שיש. גם אשתו מצוינת, גם הילדים שלו. עד כדי כך. נכנסים מעין אחד, יוצאים מהשנייה. זאת אומרת, יש סתם, מתפלים סתם, מתפלים סתם. ועוד איך. ועוד איך. בקיצור, אין משהו אחר. אין משהו אחר. הכי טוב זה ביבי נתניהו. תודה רבה לך, מעומק הלב. הייתי מחבק אותך, אבל אשתי לא מרשה לי. איך קוראים לך? ברוך השם. שמך בישראל? יונתן. יונתן, מי הכי מתאים להיות ראש ממשלה בארץ ישראל? לא, יש גם את גנץ וסער ואת יאיר לפיד. אך ורק ביבי. למה? כי הוא הכי טוב. אין משהו אחר? אין משהו אחר. גם לא זה? גם לא חולדאי? כל אחד כבודו במקומו. אבל אין כמו ביבי. אוקיי, סגור. סגור. ניסיון. מה, אתה לא, אתה לא מסכים? אתה לא מסכים? מה? אתה לא מסכים? תשאל אותו. מה? לא מסכים, איך הוא לך? אני יאיר. מי הכי מתאים לראש הממשלה, יאיר? אני אומר... מי הכי מתאים? אני אומר שבנימין נתניהו הכי מתאים לראשות הממשלה. אבל תסביר לי למה. אני חושב שבנימין נתניהו הוא בעצם בן אדם שעשה כל כך הרבה, אפשר להסתכל ברשימות של אנשים שעשו, והנה, זה בן אדם שעושה, אפשר לראות את התקשורת שלו עם כל השרים בעולם, עם כל הדברים, עם כל, עם כל המעצמות הגדולות בעולם, הוא ממש מחבר בין מדינות, וגם פה בארץ ישראל הוא דואג ליהדות, דואג שכן יהיה יהדות, ובעזרת השם שינצח. קיצור, ביבי נתניהו סופי. אין סף. אתה גם חושב ככה? ברור. שמך? יונתן מיטון. כיצד? יונתן. נתן? יונתן. נתן בעד בנימין, נתניהו. מאותה סיבה... אני יכול להיכנס יותר מדי לפוליטיקה. אז למה אתה מתערב? למה אתה מתערב? אתה לא נכנס, אתה רוצה, אני רוצה, אני לא יודע מה אני רוצה. דעות, זה יכול להיות, אין לי כוח. טוב, בסדר, 100%. אני אוהב אותך, אתה טוב, סתם, צחוק. איך בישראל? הודיה. הודיה, כיפה אדומה, אני ככה נקרא. אוקיי. הודיה, אנחנו רוצים לשאול אותך מי הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל. האם זה ביבי, האם זה גנץ, האם זה יאיר נתניהו, האם זה בנט, האם זה שר... מה? רק ביבי. תסבירי, תנמקי ותפרטי. הכי ימני. מה, לא הכי ימני, אני כאילו יותר ימני. ימני. ובנט לא ימני, גדעון סער לא ימני? מזגזגים, ביבי הכי ימני. בעדו בגלל זה? כן. הוא בסדר? הוא עובד טוב? אתה מרוצה ממנו? כן, אני חושבת שהוא הראש ממשלה היחיד שיכול לעמוד עם כל הבלגן של הקורונה, ואני בוחרת בו. כן? כן. מה זה הליווי של הכיפה האדומה? לא. מה זה? סתם יום שבחרתי. יום אדום? כן. למען ביבי? רק ביבי. טוב, הוא לא כך אדום, אבל יפה מאוד. בעלה, כמובן, שמך בישראל? צמח. צמח! ואתה חי ומדבר כמו אדם. אבל מה אתה אומר? צמח עדיין. מי הכי מתאים לראש הממשלה? ביבי. רק ביבי. אבל למה? למה? כי בנט מזגזג, שר מזגזג. ביבי הכי מתאים לראש הממשלה. אין מישהו אחר. גם לא חולדאי ויאיר לפיד וכל החברים? ממש לא. למה? אנחנו רוצים מישהו ימני אצלנו. מישהו שישמור לנו על המדינה. שר ובנט ימנים. הם זגזגים, פוסלים שמאלה לכיוון
לפיד ו... וגנץ וכו'. בקיצור, אין מה לעשות, ביבי. ביבי. שמע, אין מה לעשות, רבותיי, יש פה עוד אחד, זהו. אנחנו רוצים לומר לכם עכשיו שאנחנו הולכים לשקלל את כל התוצאות שקיבלנו, את כולם, לתת לכם תשובה סופית עם אחוזים, כמה קיבל כל אחד מהמועמדים, ומי זכה בגביע הגדול. תוצאות, עוד כמה שניות מעברון, וחוזרים. שימו לב, חזרנו עם תשובות סופיות משוקללות. ראיינו פה את כולם, שאלנו פה את כל עם ישראל, בייחוד את כל ירושלים, את כל מחנה יהודה. ותשובות ברורות. כאלה לא היו מעולם. לא במשאלה ולא בשום סקר ושום משאל בעולם. שאלנו מי הכי מתאים להיות ראש ממשלה. הבאנו הרבה את כל השמות, את גדעון סער, את חולדאי, את יאיר לפיד, את בנט, את עופר שלח אפילו, את ויגדור, מי לא, וגם את ביבי. שאלנו אחד אחד, רבים וטובים, והגענו לתשובות חד משמעיות, שחד משמעיות מאלה לא יכולות להיות יותר בעולם. ובכן, 5% מתוך מהמאה אומרים חולדאי. 7% אומרים בנט. 7% אומרים בנט. ו-88% מאלה ששאלנו אותם אומרים רק שם אחד. 88%, שזה כמעט הסוף. טוב מזה כבר אי אפשר להשיג סטטיסטית. 88% רוצים את ביבי נתניהו בתור ראש ממשלת ישראל. 88% כאן בירושלים רוצים את ביבי נתניהו שימשיך וינהיג את העם. זה היה היום פה. אחד אחד שאלנו, כולם עם אותה תשובה, ללא יוצא מן הכלל כמעט. אז ביבי נתניהו הוא הזוכה הגדול עם 88% כאן בתוצאות במחנה יהודה. מחר נהיה משאל חדש, שאלות חדשות, מקומות חדשים. יהיו עמנו, משאל עם, 6:30 כל יום בערוץ 20. להתראות.